ילווה אותך בו כאילו מידותיך נמו בשקע הכורסה הנוחה בו אחרי הביקורת ואחרי הבצורת ואחרי השנינות כשעורף מפוכח ועצור ועייף ורחוק משלמות בוא עם מטען של שברון לב ומשהו כמו עדינות שלארוחת הערב ריח של לחם יגרה אותך שכאילו לא עבר זמן רק הרף תנועת יד כמו באמצע שיחה שאחרי הביקורת ופיצה הבצורת ופיצה התמימות לא כשעורף מפוכח מעצור ועייף מרחוק משלמות שאם ניתן של שירון לב הוא משהו כמו עדינות but so